טוב, עברנו לוקיישן. היה מרצלו עכשיו. היי. היי. למחנה אמנויות. היי כולם, אני אולי ברוכים באים לעוד סרטון בערוץ שלי. אז לכל מי שנכנס לפה בגלל הכותרת, כי הוא חיכה לזה שנה שלישית שאני יוצאת למחנה אומנויות. כל מי שחדש פה ולא יודע מה זה מחנה אומנויות, טיול של המגמה שלי, אני מגמת קולנוע, ככה שכל הטיול הולך לעסוק בכל דבר שקשור למגמת קולנוע. וכל שנה יש לנו נושא, השנה הזו הולכת בינה מלאכותית, AI, כי אי אפשר שלא, עומד להשתלט על כל העולם, אז אנחנו מקדימים את זה, ואנחנו הולכים לעשות סרט, שיר, אני לא לגמרי בטוחה, אני קצת מנותקת. וכל שנה אני נהנית ברמות, זה אחד הדברים שאני הכי מחכה להם. אנחנו תמיד נסיעים למקום אחר, בשנה הראשונה היינו בחוף דור, בשנה השנייה היינו בחווה של צביקה, שציימו שם פעם פרק של פאודה, והשנה אנחנו נוסעים למושב נורדיה, אני לא מכירה את המקום הזה, בחיים הייתי באולד נתניה. בשבע ורבע אני צריכה כבר להיות בבית ספר, אני רוצה כבר ללכת לשתות קפה, הכל מוכן, לא צילמתי לכם שהרסתי והתארגנתי, כי זה הולך להיות בלוג ארוך, וזהו, אני נורא מתרגשת, אז אני אראה לכם מה אני לובשת, את המזוודה שהיא שם חמודה, תומס גם שם, וזהו, ויהיה כיף, אז תישארו פה, זה תמיד אחד הוולוגים הכי מצחיקים בערוץ, אז לא כדאי לכם לפספס את זה. אז זה הפיצ'ו שלי, האמת היא שהסוואטשרט קניתי אתמול מפוקס, ראיתי שהם חזרו, היא מלא, זה הדבר הכי נעים בעולם. יש לנו את הג'ינס הנדיר הזה, מזארה, I'm in love, ויש לי למטה חולצה כזאת שכמו סקימס של H&M, קצרה פשוט. היום אנחנו נקבל את הפליזים שהכנו למגמה, שאם עליהם יצאו, וואו, סבבה. עם המגף משיין, זאת המזוודה המתוקה שלי, בצבע ורוד, שתתים, אתם יודעים, שתתים אסתטיקה, יש לה אפילו עיניים. וזהו, אני לוקחת איתי גם את התיק הזה, ואת החמוד הזה שהוא גם בא איתי לטיול. אוי, הלוואי. אוי, מואה. קיצור, יאללה, זהו, אני הולכת לי קפה, אני אעדכן אתכם. תגיד ביי. בוקר אור לכולם. טוב, אחרי שניסיתי כבר להתחיל... אחרי שניסיתי להציע לכם את הוולוג, בוקר אור לכולם, אנחנו פה באוטובוס. וואוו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 ו
סובלת אותו, הוא מכוער. מה היה לו מגר ברמות? ואני, וזה מאור. מאור הוא הבן המאוב עליי במגמה, וזהו. טוב, שלום לכולם, לא יכולתי לצלם עד עכשיו, אבל לנו הייתה עכשיו הרצאה, צריכים להכין מין סרט כזה עם שיר שאנחנו מלחינים בבינה מלאכותית ותסריט שהוא כותב לנו, קיצר מלא דברים. זה טובול, אהובי, ותראו ככה זה נראה המקום. אימא לעוד מגמה הגיעה, זאת עוד מגמה. הנה תמירו שילד היום הולדת שלי. אני אעשה לכם אחר כך סיור, עוד לא נכנסו לחדרים ולא כלום, אנחנו עכשיו צריכים להלחין. מה זה? מה? טוב, אני יודעת שזה עקום, אבל אנחנו עכשיו, די, תמשיכו לעבוד. טוב, אז זה השיר שלנו שאנחנו צריכים עכשיו לצאת קליפ. ובעצם מה שאנחנו הולכים לעשות, טוב, תראו לו בקבוצה שלי, אתם יודעים שמה הוא שחק לי בסרט? אתה מתרגש להופיע על המסך הגדול? כן, איפה בית המרשמלו? כאילו שמרשמלו? אנחנו נצא קליפ ממש מגניב, אבל אסור שהם יגלו. אז בעצם יהיה כאן מין משהו אפל כזה, כזה כאילו קיבוץ ריק, שחור לבן, שנות ה-50, שנות ה-20, שנות ה-50, מה השנה? אנחנו הגענו עכשיו לחדר האוכל. וואו! טוב, סליחה, לא לעקוף. יאללה, בוא נראה מה יש לאכול. וואו, טוב, נצלם לכם אחר כך. טוב, זה האוכל שלנו, בלי חלבון, בלי יותר מדי גיוון, והנה בייגן מצלמת. וואו, טעים לך ילד יום הולדת שלי? היי. וזה, ביי ביי לכולם. את הרגליים. בגל עשה עם ילדה טיקטוקים. בגל, תראי לך על המרחב. הגענו לאכסניה. ככה זה הכניסה פה, מקום כזה, ואז נכנסים, אנחנו פה בחדר. יש פה אמבטיה, בוא נראה שירותים. יש פה קיור, אמבטיה כזאת. שירותים, אוקיי, סביר. יש מיטה ועוד מיטה ועוד, מה זה, יש פה שתי מיטות אקסטרה. אה, לא אחת, פה אני ורומי נישן. פה זאת המיטה שלי ופה רומי, שזה חמוד. אימאלה, יש שם מיטה מעל הראש שלי, what the fuck? אימאלה, שלא ייפול עליי.
הכנתי מלא שעות. אנחנו היינו בסיור לוקיישנים, ואז היה לנו הרצאה של שחר לבנה, שאני ממשפת אותו מהטיקטוק, עושה קסמים, ועושה לנו הרצאה ממש מעניינת על יוטיוב, וזה, אז היה נורא נורא רלוונטי אליי. זהו, עכשיו אנחנו הולכים לאוכלת ערב בשעה נורא מוקדמת, השעה 6, ואני אביא את המצלמה. הפעם אני לא אשכח אותה, היא פשוט חדר נעול מלא שעות. זהו, אני עדיין מתואר אוטפיט מהבוקר. נעמית. הנה אנחנו בחדר אוכל, בואו נראה. טוב, זה האוכל שלנו, המקור חלבון היום הוא פלאפל. הנה, רציתי להיות בבלוג. מה לקחת? פסטה? פלאפל. לא אוהבת. אני מקווה שמחר יום. היי כולם, אנחנו אחיה באולם. הלוך עושה. הברברית הזאת. הברברית הזאת שם הולכת ומשגעת ילדים, אין לך אוכל סוכריה. איזה קטע, מה קורה? וואו, כמה שנים אמרתי את זה. שלום לכולם, איזה כיף להיות פה. שם, אפשר עוד, כן, כן, כן. אלדד קסם. זה ייקח איתו את הדבוק, תראה איזה קטע. הוא עולה עם זה. הוא הולך להישאב בקימה. אתה פותח איזה עמוד שאתה רוצה, אומר לי את המספר עמוד, ואני אומר לך מה כתוב שם. לך על זה. 121. 121. יש במעלה כותרת שלוש מילים? נכון. הרפתקאות של הולוקולס? זה בכל העמודים. עכשיו... תנועה ראשונה בקול. קול שירותי. לא, לא, לא בקול, אני שאני אשמע. איזה עמוד? 145. 145. אם אני לא טועה, המילה הראשונה זה שמי? כן. אמר האיש? כן. ומר דנקן רוס, ואני עצמי נמנה עם הנהנים מן הקצבה של הקרן שהניח משהו כזה? כן. זה זה? כן. וואי, אני עדיין זוכר! הנה גליה, גליה, תגיד לי שלום לבלוג. הלו. רק עוד שהמוזיקה תעצור, כן, בסוף. ביי, טוב, אנחנו עכשיו הולכים לחגוג לתמירו שיום הולדת. זהו, אני לא הולכת להתקן עוד היום, כי אנחנו פשוט סתם נשב כזה כולם, וגם צריכים לנו עכשיו פרנויה, מה שנכבד, זה משחק הכי כיף בעולם. ביי, יוש. הופ, בוקר אור. בוקר אור לכולם, מה קורה, מה נשמע? יום שני, מחנה אומנויות, הנה בייגל. אנחנו כולנו התארגנו, אוו, תראו, יש לי ספוט אפילו. טוב, אז עכשיו אנחנו התארגנו, השעה כרגע לא התעוררנו לארוחת בוקר מוקדמת, זה עכשיו 8:38, ארוחת בוקר 9, יש לנו זמן ללכת לשתות קפה. וזהו, אני אראה לכם את האוטפיט. יש לנו ג'ינס, מייד שנם, שחור כזה. אני עם אדידס, חולצה מ-H&M גם, והג'קט משיין של אריאל. זאת חולצה שקניתי בנראה לי גם אמריקן איגל, חזייה. אף לא אכפת. זה במגמת קולנוע. אה, וואי, הראתי להם את הזה. זה קניתי. בגל, אני לא אומרת מאיפה אני קול. אובה, אני קרא. זה מציב הנאות. וגרביים מנהיג. טוב, אני רוצה להראות לכם. תראו איזה יפה יצא. והיופי מאימא. תראו איזה מושלם יצא לנו הפליז. עשינו פליז, זה תמונה של המורים שלנו. שם גם כתבנו את זה היום של הגבינה דארלינג. זה שם של הסרט הכי נורא. אני הייתי חלק מהסרט המקסימום. הסרט הכי נורא של המגמה. אני עם קולצה משיין ג'ינס של אור, ועם נעליים ארבע מידות מעליי. וואו, מהמם. הגענו. מה זה? בוא נראה. טוב, אני אראה לכם מה יש לנו ארוחת הבוקר. אז יש לנו פה קוטג' וירקות, יחסי לחמניה וקומפלקס קצת בכוס. וזה ככה. שולט עם תמיר. בוקר טוב כולם, אני יודע שהתגעגעתם אליי כרגיל. של כמה אתה? אני בן 18 ויום, מסתבר. אני יודע שאתם אוהבים אותי מאוד, אז הנה אני פה. ובאתי לעשות לכם שמח, אני אהיה ולוג טוב. הנה היפות שלי. בואי נעשה להם ברקפסט. בואו לאכול איתי, בחדר אוכל. גליה, תגידי שלום בסוגות שלי. תמיר. בוקר אור לכולם. גוד מורנינג. כולם יכולים להגיד שלום לבלוג של יולי, מי שרוצה להיות מפורסם. מאור! זאת הדרך לחדר שלנו. שקט. וואי, איזה קול של גבר יש לי, מה זה השטויות האלה? למישהו יש תרופת סבתא לכאבי גרון. שלום חברים, הגעתם לבלוג. היי בלוג. תגיד שלום. היי בלוג. שלום בלוג. הנה יולי, האיש מעלה ולוגים, אבל כאילו רוצים לראות אותי בוולוג. את רוצה להיות בוולוג, אני מבין, אני בא. זה? גלי, תגיד שם לוולוג. היי! זה לא יוטיוב של יולי. כוכבת קולנוע. בזכותך. את יודעת שהיא פתחה את העמוד הזה בהשראתך. מה היא פתחה? מה, גלי, את לא יודעת?
שמה? שהיא פותחה את זה בגללך, כי נתת לה פעם אחת בכיתה י' איזה המלצה. באמת? לא, לא סיפרת לי. 21,000 סאדים. טוב, היי לכולם, שלום, אנחנו התחלנו עכשיו בצילומים, אנחנו, הנה המצלמה, אנחנו עושים פה עכשיו שוט פה באמבטיה, תראו, עם אצלות זאת אמריקה. טוב, עברנו לוקיישן, אנחנו עכשיו פה בתחנת אוטובוס, שהיא ממש מגניבה, וינטג'ית, והנה טובול הצלם שלנו, אובה אובה. טוב, אנחנו ממשיכים להתקדם פה, עכשיו אנחנו מתקרבים ממש לבית קפה שראינו אתמול, אבל הוא היה סגור. אז עכשיו אנחנו הולכים לשתות קפה. איזה אושר זה לראות בית קפה באמצע מושב. מדברת זאת שאפילו לא גרה במושב. אנחנו פה יושבים. אנחנו פה בבלוג. לא בלוג. היי בנות. אנחנו פה יושבים באיזה מקום שיש פה, לא יודעת, כאילו מצאנו ואין לנו כך לצלם, אז אנחנו יושבים. ויולי הלכה לשירותים. לקנות קפה. יאללה, הלכים לקנות קפה עם יולי מור. אני אצלם אלה. טוב, אז אני אקנה קפה כמובן. את עושה לי זום? לא. שקרן. סקלי. אוקיי, תראה זה יהיו. מקומי, איזה יושב טובה. נשרף קצת בקטנה. סטטי. פסטורלי. אתה משהו? מה אכלת? תספר להם. להם. לא, לא, הכל טוב. שירו אותו מתבייש. אמרתי כבר, אין לי מה להגיד. תן לנו, תספר להם מה הזמנת. מה? מה הזמנת? אני הזמנתי אייס קפה, ואיזה עוגה שמצאתי שם. די. אין מה לצלם את הקאט. אתה תצלם שיגיע לי אוכל. אתה ממשיך? אני לא מבינה. יולי מור מזמינה אוכל זה מאוד... את מצלמת את הצלם. אז המצלמת את זוגות זה חמש שנים. טוב, אז ייקח שתיים. רוצה אחת? רוצה אוזן אמן? השואי שלך מהבית? מהבית. יש לנו קפה בכוס הלא נכונה, אבל אנחנו נתמודד עם זה. באוזן אמן. יאללה, טייסט טסט. נחמד מאוד. נחמד? נחמד. אני לא יכולה להתמודד עם סלם. זה לא טל. Later. היי יוש לכולם, אנחנו בארוחת הצהריים, הנה פלג הצלם שלי וזה האוכל שלנו. זה האוכל שלי. יש פה כנף חלבון ונוטרונים. וואו, עכשיו כל אחד אני אעשה, כל אחד יגיד מה השם שלו, מה החלום שלו והאם טעים לו. נתחיל איתך. מה הסיסך? יולי מור 10 מ-10, אבל אני אוריד נקודה ל-11 מ-10. תגידו שלום בבקשה. שלום, נורמלי אבל, יפה. תהיו יפים רגע. אנחנו פה בשעת התה שלנו, הכנו לנו תה. גם רומי הכין התה ורוד. עמית תקע לי שאומרים מריבים תפילים. היא עבדה עליי. איזה פרנק? צריך לחזור לעבודה ב-3. אוי, עכשיו 3. איך זה להיות בקולנוע וגם להיות בלוגרית? מאוד מאתגר. מאתגר. הרצאה. Kisses to my exes, we don't give a shit. שתלג, תספר לנו לאן אנחנו הולכים. הולכים לאודיוטריום. וופה, תראו איזה חדר על רמה. וופה, רומי עשר. מקדש. על זוג שהולך לאיבוד ברחבי מוזיאון, ואני צריכה תמונה ענקית שממלאה את הפרי, ואני לא מפסיקה להסתבך. ואני שולחת לו תסריט בידיעה שזה כבר בכיס שלי, הוא מת עליי, בא לו לעבוד איתי, ואז מה הוא אומר לי? לא. הוא אומר לי, תקשיבי, זה לא, אני לא הבן אדם שלך, אין לי, לא בא לי על ה... זה לא שלי. אוקיי, סבבה. One hour later. היי לכולם, אנחנו אחרי הרצאה מאוד מעניינת על סרטים ועל הפקה ועל כסף, והנה המיתוש. אני באמת
מאוד לא עצבניות. מאוד לא עצבניות, אבל אנחנו ממש ממש לא עצבניות. נכון. עכשיו יש לנו ערב שמי ניסים, אנחנו עושים הכרזת פרסים לכל השישיסים והשביעיסים. הם הולכים לקבל מדליות, אתם לא יודעים, תראו הכל פה בכיס. הכל פה בכיס שלי. היה מה זה רווח שם, אתם אפילו לא יודעים מה זה מלא רכילות. תקשיבו, משהו נדיר שגיליתי במחנה הזה זה גם כאילו שוקולד השחר ומרשמלו, מרשמלו בתוך תה או קפה שהוא נמס כזה, ואנחנו כאילו נפתיע את כולם, נעשה להם פרסים וזה, ואז יש כאילו מסורת שאסור להכניס מצלמות, אסור להכניס דברים. אסור, אז אתם לא תדעו מה המסורת. אבל האמת שאני שמעתי שישיסטיות מרחלות על זה היום. אתם תקשיבו, היום בחדר אוכל אני שמעתי מה זה רכילות, גם של השישיסטיות, גם של המורות. אז ישבתי שם, והקשבתי. יש לנו מסורת שהמגמה שקיימת בכל השנים במחנה אומנויות, עושים איזה משהו כאילו השמיניסטים להשקפות האחרות. וזה אתה ואסור לדבר על זה. זה ידוע שזה, אבל אסור להגיד. וגילו להם. והם לא שולשים. מי גילה להם? לא יודע, זה חשביסטים. אבל גם אנחנו ידענו. אנחנו לא ידענו. טוב, אני ובייגל בטיוב לילי אחרי שעשינו את הפתעת השמיניסטים. אגב, התקלחתי, אני פשוט יצאתי עם פיג'מה, אתם רואים פיג'מה מהממת. אני עוד לא התקלחתי כי כאילו... טעות. ואז אנחנו נשב כולם ונדבר, כי היום זה הלילה האחרון. זהו, מחנה אומנויות אחרון. שנה הבאה אנחנו בצבא בייגל. בוקר אור לכולם, מה קורה, מה נשמע? בוקר אחרון למחנה, אנחנו מוכנות. התארגנו מבחינת האוטפיטים, מה שאמרת לי להם? שמונה ושבע עשרה דקות, גם להראות את התעודה. בקיצור, יש לנו בוקר? לא. יש לי ארבע. יש לה ארבע. אנחנו נתראה בארוחת בוקר. קיצור, יש לנו עד שמונה וחצי, ואין לי סוללה גם. שיט, אוקיי. יהיה בסדר. בוקר. טוב, אין לי הרבה סוללה. יש לנו ארוחת בוקר מאוד מצומצמת. אנחנו, אומייגאד, לא שתיתי מים. אנחנו נתחיל בלשתות מים, חברים. זה שאוכלים, שתיתי מים. טוב, אז אחרי שסיימנו את כל המים שלנו, טוב, אז אנחנו עכשיו ניתן על הטלפון עם איזושהי גבינה. הוא בסדר? לא פנדל אפשר בתי מלון בכלל. לא וואלה. יאללה בגד. יאללה מור. מור. בתולה. אנחנו עכשיו עושים צ'אצ'ה בפלג, הוא חרא בן זוג, אז הוא לא עשה טוב. אני אגב לכם שלי. אחת ואלה עד סוף. עד לכאן בסדר? בנים משקל שלי איפה נמצא על איזה רגל? שמאל. בנות על איזה רגל? ימין.
מצוין. פלג, אתה מסתיר לנו. אלדד לימד אותי שהצלם מסתיר את מותר. זה אלדד אמר, לא אני. וואו. הגולש על פני המצב העיניים אני מטלטל את ראשי אחורה מושך השוליים בחזקה ועדיין הגדל איננו מסתדר איתי וכמו ברחוב ההוא בקנזס איתי את הירקונים האקליפטים והסירות להשכרה וספסלי העץ הסוטים המתקלפים שומעים אותי? כן. בקיצור, הנה בן יפה שם את העדי, וזהו, אנחנו נוסעים, אחרי המולד האחרון שלנו, חברים, זהו, עוד יותר. אבל, יהיה עוד משהו, ממש עוד מעט, וזהו, מחזור את המוזיקה. שיר הקדושה לכבוד הסיום, ככה, אתם יודעים. אני יושב עכשיו קרוב לשמיים נכון אתם עצובים שאנחנו לא נהייתם? עצובים רדיאל תראו אתם בוכים פה מאחורה הנה אפילו מאור בוכה, נכון אתה בוכה שאנחנו הולכים? ואני יושב שם נגמר טוב, אז זה היה הוולוג, אנחנו נורא נורא מקוות שנהנתם כמובן אם אהבתם, אל תשכחו לעשות לייק, להירשם לערוץ, לחוץ על הפעמון שתקבלו התראה שאני מעשה אותו חדש וזהו, אני אפסיק לכם בעולם, ואז שכחו לחייך. ביי!